שרת ההסברה, גלית דיסטל אטבריאן, אחר הצהריים טובים. אחר הצהריים טובים, נווה. התייחסותך לדברים של ניצב עמי אשד? עמי אשד דאג שיהיה לו טוב, עשה שיהיה לו טוב, כמו שאומרים בשיר. אני מניחה שתהיה כפולה בידיעות אחרונות פלוס שער, אני מניחה שביומן שישי תהיה כתבה מאוד מרגשת על חייו המורכבים של עמי אשד מול מכונת הרעל, כפי שהבנתי שהוא כינה אותנו. עוד הפעם אנחנו רואים אנשים שלובשים מדים, אנשים שמשמשים בתפקידים שאמורים להיות לכלל הציבור הישראלי. כנראה מגובה בחברות פרסום, ציני לחלוטין, יודע איך לעשות שיהיה לו טוב, יודע איך להיות הכוכב. אנשים כמוני או כמוך יודעות מה קורה כשאנחנו אומרות את האמת, והוא יודע מה קורה כשהוא מפלה את רוב העם, כי המחאה הזו היא מגזרית. ואיך זה, שבממשלה שלכם מצליח מישהו, כמו ניצב עמי אשד, להתנהל בצורה שבה הוא התנהל? הוא ניהל את המחאה. הוא זה שהגיע למחאה ומחאו לו כפיים, זה כאילו אתם לא הייתם חלק מהאירוע. אני חושבת שדווקא באולפן הזה, שמשקף ומדבר ודן בפשעים שהשמאל עושה כרגע, בין אם זה הבכירים לשעבר שקוראים למרי אזרחי, טייסים שמאיימים שהם לא יתקפו באיראן, אתם הרי יודעים הכי טוב איזה אקדח טעון עם כדור הוצמד לממשלה לרקה. הבחירה הייתה נורא ברורה. לממשלה הזאת? בוודאי. או שהמדינה קורסת, ואז הרפורמה עם הממשלה, עם כל העם קורסים איתה. מזכירה לך, נווה, היינו לפני משבר, שנייה לפני משבר חוקתי, הם כבר דיברו על זה שהצבא והמשטרה כפופים לעליון ולא לממשלה. אנחנו היינו כפסע משם. מה אנחנו היינו אמורים לעשות? כשנתניהו בא וחיבה פה שריפה, שהייתה יכולה לקחת את מדינת ישראל 60 שנה אחורה, לא הייתה ברירה אחרת, כשהשחקן שמשחק איתך על המגרש כבר לא בועט בכדור לפי חוקי השופט, אלא מצמיד לך אקדח לרקה ואומר, תפנה את השער, או שאני יורה, מה אפשר לעשות? אז את אומרת שנכנענו לאלימות. לא נכנענו לאלימות. מנענו ריסוק פוטנציאלי של מדינת ישראל על שלל אזרחיה. זה מה שעשינו. ואתם יודעים את זה הכי טוב. טוב, אני רוצה לעבור איתך. אנחנו ככה התכנסנו פה היום, מיכל, בשביל לדבר על הפעילות המבצעית בג'נין שהייתה, ויש פה את מיטב המומחים. ואני רוצה לשאול אותך, כשרת ההסברה, האם את מרוצה מההסברה שלכם במהלך הפעילות הזאת? אני חושב שההסברה הייתה מצוינת. אני גם עקבתי אחרי התקשורת העולמית רוב קשב. ראיתי היום את הקטע שהתפרסם עם בנט, שהוא היה אקס-טריטוריאלי, אבל... את יודעת מה? בואי נראה לצופים את הקטע הזה עם בנט. בבקשה. First of all, the Israeli military are calling this a military operation, but we now know that young people are being killed, four of them under 18. Is that really what the military set out to do, to kill people between the ages of 16 and 18? Quite the contrary. Actually, all 11 people dead there are militants. The fact that there's young terrorists that decide to hold arms is their responsibility. So in fact, all the Palestinians that were killed are terrorists in this case. Terrorists, but children. The Israeli forces are happy to kill children. חושבת שהוא עושה עבודה טובה? כן, אני חושבת שהוא עושה עבודה טובה. אגב, הוא תמיד, מבחינת הסברה בינלאומית, הוא תמיד התראיין טוב. זה אי אפשר לקחת ממנו. יכול להיות שהוא עשה הסברה אפילו יותר טובה מכם? תשמעי, אני כרגע נמצאת בהקמת פורטל עצום מימדים ברמה שאי אפשר לתאר בכלל. כל העבודה שלי כרגע היא מאחורי הקלעים. היא תבוא לידי ביטוי, לדעתי, בחודשים הקרובים כבר אנחנו מתחילים להעלות תכנים. אני מתחילה לארגן את 2,000 ארגוני ההסברה. מבחינתי כרגע ההסברה היא להפוך את המטבע בתקשורת העולמית ובסושיאל מדיה. זה פרויקט ענק שלוקח זמן להעמיד אותו. זה לא פרויקט אותו. אפילו קצת יומרני. אולי יומרני מדי? מאוד יומרני. מאוד יומרני. אני הצבתי לעצמי מטרה מאוד ברורה של מיליוני עוקבים מהארץ ומהעולם, ופורטל שמתכלל את ההסברה פעם אחת ולתמיד תהיה לישראל האב, יהיה לישראל בית, שכל אדם פרו-ישראלי בתוך ישראל, מחוץ לישראל, יהודי או לא יהודי, יכול להיכנס לשם, וכל הקטגוריות יהיו, כל ויכוח יהיו עובדות, יהיו סרטונים, יהיו נתונים, דבר שאף פעם לא היה לישראל. אני באה מהסושיאל מדיה, אני מבינה כמה הסושיאל מדיה זה חשוב, אני כרגע מקימה תשתית למשהו שאת הפירות שלו נתחיל לראות רק בחודשים הקרובים. זה גם הולך לשמש את ישראל בהסברה של הרפורמה? זה המאבק הרגע מול הייעוץ המשפטי. ביום ראשון עולה החלטת ממשלה. התעקשתי שבהחלטת הממשלה יהיה כתוב שאני יכולה לדברר החלטות ממשלה בארץ ובחול. הצלחתי. בוא נראה מה יקרה עם הייעוץ המשפטי בישיבת ממשלה. יהיה מאבק. יהיה מאבק למה? כי הם מתנגדים בגלל ש... תראי, יש להם טיעון שאני יכולה להבין אותו בקצותה, והטיעון שלו הוא, גברת, את שרת הסברה. את לא דוברת הממשלה. שזה נכון.
אממה, יש המון דברים שקורים, שאני חושבת שאין פלטפורמות, או מספיק פלטפורמות שמציגות, בטח לא בעיתן של היום, כשכל גופי התקשורת, למעט ערוץ 14, לא יוציאו מילה לטובת הממשלה הזו, דברים נפלאים שאנחנו עושים, אף אחד לא יודע. יש דברים שהציבור צריך לדעת, זה הטיעון המשפטי שלי, שהדברים שאנחנו עושים למען הציבור, לתועלת הציבור, הציבור לא יודע בכלל, ולכן אני רוצה להציג אותם. אז בואי נחזור לרפורמה, שעכשיו שוב מקבלת את תשומת הלב, עם מילת הסבירות שעברה אתמול בקריאה הראשונה. את חושבת שיריב לוין טעה? אני חושבת שהייתה טעות אחת בעיניי קריטית, והיא שהתחלנו עם העליון ולא עם המשטרה והפרקליטות. כשהיינו מתחילים עם המשטרה והפרקליטות, היינו מקבלים סנטימנט ציבורי אחר. כן? כן, כן, אני חושבת שכן. אני חושבת ש... ואנחנו רואים את זה בסקרים, בסופו של דבר הגופים האלה מדורגים הכי נמוך מבחינת אמון הציבור. הציבור לא מאמין, לא בפרקליטות היום, לא במשטרה, קרה יותר מדי, לא רק פוליטית, לא רק נתניהו, גם תאיר עד המון דברים. ואני חושבת שזה היה יותר קל להעביר את זה, והיה הרבה יותר קשה כשאנחנו באים מהימין ואומרים, אנחנו רוצים גופי ביקורת על המשטרה וגופי ביקורת על הפרקליטות שמזלזלים בזכויות אדם, איך אפשר היה לעטוף את זה כדיקטטורה? אני רוצה שאלה לסיום קצרה. יש עכשיו ויכוח לגבי המינוי של אחמד טיבי כסיו"ר הכנסת, את בעד או נגד? תשמעי, זה לא בעד ולא נגד. אני שם מכירה את הקריאות של טלי, ואני יודעת איך הדברים עובדים מבפנים. אני לא אשקר, פוליטיקה היא בלגן. פוליטיקה זה תן וקח. אבל למה טיבי ולא מנסור עבאס? אני לא יודעת מה השיקולים. אני כרגע נורווגית, אני באמת שקועה מבוקר עד לילה, עד אמצע הלילה, עד הבוקר למחרת בהקמת המשרד. אני באמת לא בכנסת ולא מעורה. אני מאוד סומכת על יריב לוין בהקשר הזה. הוא פוליטיקאי מיומן, ראיתי את הוויכוח בינו לבין טלי. חייבת לומר שאני בצוות שלי. יודעת מה, יש לי בכל זאת עוד שאלה לסיום, הפעם האחרונה באמת. את מאוד מחוברת לרגשות שלך, למי שאת, ואני בטוחה שאת קוראת ברשת לפעמים את התגובות ואת האמירות של אנשי ימין שכועסים עלייך, על המינוי של המנכ"לית, או שלא מרוצים מההסברה. איך את מרגישה? רע מאוד. כן? רע מאוד, כן. אני... הביקורות של השמאל, בוא נגיד, לא באמת נוגעות לי, באמת. זה ברמה של להתלוצץ. הקרדיט הקצר שנתנו לי בימין על המינוי של המנכ"לית, הרג אותי, פגע בי נורא. באיזה עולם התפקיד החשוב של חיי, הג'וב הכי גדול של חיי, שאני הכי צריכה להוכיח, אני אשים בעמדת המפתח הכי קריטית, מישהי שהיא מנוגדת לחלוטין לדעות שלי. באיזה עולם? כמה מהר? כל מה שעשיתי, העמידה שלי בחזית, ובאמת, אני עמדתי שנתיים בחזית, הכל מתפוגג כי הייתה כתבה בוואלה שהיא פרוגרסיבית. את חושבת שהימין עשה לך עוול? אני חושבת שהימין קצר מאוד היום. אני חושבת שהימין לא נותן לנו איזשהו מרחב נשימה או אמון. אני מבינה את הקונסטלציה, אני מבינה, אני ברגל אחת מבינה אותה מאוד. התסכול שלהם, גם אני בוערת, כן. באותו אופן. מהצד השני, ראיתי איך השמאל עמד בממשלת השינוי ואיך הם גיבו אותם על כל שטות שלהם. פה אנחנו עושים דברים טובים. אנחנו בסיטואציה מאוד מאוד קשה ומורכבת. קצת יותר אמון, קצת יותר סבלנות. יש פה את נבחרת הימין הבאמת הכי אידיאולוגית שאני זוכרת. זה אני, זה אמסלם, זה יריב, זה אוחנה. באמת אנשים שבאו עם סנטימנט ציבורי חזק. כן. תנו לנו קצת יותר אמון מזה. יש כמה שמות שלא הזכרת, ומעניין לשאול דווקא עליהם, אבל... לא, אני עכשיו זרקתי, אני לא בואי. הזמן שלנו קצר, אני גזל את פריאן, שרת ההסברה, תודה רבה לך על הדברים האלו.